אהלן, אני איתי נדב, ובסרטון הזה אני רוצה שנדבר על צילום במצב ידני מלא. אז בצילום במצב ידני מלא, אנחנו צריכים לקבוע את שלושת הפרמטרים של משולש החשיפה. אנחנו קובעים את מפתח הצמצם, מהירות התריס ורגישות האיזו של המצלמה שלנו. אנחנו נעזרים במד האור של המצלמה בכדי לקבוע את החשיפה הרצויה לנו. אז איך זה עובד? בואו נראה. אז אני אעבור למצב צילום ידני מלא. הוא מסומן באות M על הגלגלת וגם על המסך מצד שמאל למעלה. במצב צילום ידני אנחנו נעזרים במד האור, במכוון מד האור שאנחנו רואים כאן, בשביל לקבל אינדיקציה על החשיפה. כשאנחנו משנים פרמטרים שונים, אנחנו מקבלים את הסמן על גבי הסקאלה הזו. קביעת חשיפה נכונה תביא אותנו למצב שבו המכוון נמצא על האפס, גם שליש מינוס או שליש פלוס זה עוד בגדר הסביר. כמו שאפשר לראות פה, אני במצב ידני, הגדרות הצילום שלי הם 1 חלקי 30 במהירות התריס, צמצם 22 ואיזו 1250. כמובן שאלו לא פרמטרים שמתאים לסצנה שאני מצלם עכשיו, אפשר לראות שהמסך בהיר, ואם נסתכל על מד האור, אפשר לראות שהוא מראה שאני בפלוס 3, שזה מאוד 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 בהיר. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני אתאים את הפרמטרים כדי שנוכל לקבל חשיפה נכונה. אני כן רוצה עומק שדה גבוה, אבל אולי צמצם 22 זה לא הצמצם הדרוש לי. אז קודם כל אני אתחיל בלהפחית את האיזו, אני מצלם בשמש, ולכן מ-1250 שמתאים ללילה, אני אפחית את זה לאזור ה-200 פחות או יותר. את מהירות התריס שלי אני ארים מ-1 חלקי 30, כדי שאם אני מצלם מהיד, לא תהיה לנו רעידה של התמונה בפריים, אני אבחר 1 חלקי 100, ואפשר עוד שכרגע אני בבין מינוס 1 למינוס 2 בחשיפה שלי, התמונה קצת כהה. הדבר הבא, אני אפתח מעט את הצמצם, נגיד צמצם 16, אפשר עוד שאני בחשיפה, בסך הכל בסדר, אני ככה כמעט בחשיפה נכונה. וכמו שאפשר עוד בשילוב הזה של 1 חלקי 80, צמצם 16 ואיזו 200, קיבלתי קריאה נכונה של החשיפה, מד האור נמצא באמצע, מראה שאני בחשיפה נכונה, כל מה שנשאר זה לצלם. וכמו שאפשר לראות, התמונה הזו יש לה עומק שדה מאוד מאוד גדול מקצה הפריים ועד לעומקו. עכשיו, יכול להיות מצב אחר שבו אני רוצה דווקא עומק שדה רדוד, אז עומק שדה רדוד משמע שאני צריך לפתוח את הצמצם, אז אני אכנס ואני אפתח את הצמצם, בואו נגזים, נפתח אותו ל-2. צמצם 2, צמצם פתוח מאוד, ואפשר לראות שכמות האור פה שנכנסת, זה הרבה מעבר לפלוס 3 שלי, והתמונה כמעט לבנה לחלוטין. אז דבר הבא שאני אעשה זה כמובן קודם כל להוריד את האיזו למינימום, זה 100 במקרה הזה. אז גם איזו 100 בצמצם כזה פתוח לא נותן לי בהירות נכונה, חשיפה נכונה, ולכן אני צריך להמשיך ולשחק עם מכוון המהירות התריס שלי בשביל להגיע לחשיפה נכונה. אפשר לראות שאני מרים את מהירות התריס, אופה, וכמו שאפשר לראות פה למטה, שאני ב-1 חלקי 2500 של השנייה, החשיפה שלי נכונה. אז צמצם 2, איזו 100 ו-1 חלקי 2500 של השנייה, נותנים לי את החשיפה הנכונה. אני אעשה חצי לחיצה, אני אצלם, ואפשר להסתכל על התמונה, ולראות שעומק השדה רדוד, קדמת הפריים מטושטשת, עומק הפריים שלי מטושטש, ורק האזורים שעליהם עשיתי פוקוס נמצאים בחדות. אז זהו, עד כאן על צילום במצב ידני מלא במצלמות שלנו. אני מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.